כפית שלא ראינו ממנו בשני המשחקים הראשונים, שעבר קליבלנד, מאבד את זה ללוי, חוטף את הכדור חזרה וקליבלנד עם הג'אמפ, איזה ש... אחת משש לגליל, אחת מארבע לאלת, קליבלנד אחראי על שתי הנקודות, רוצה להוסיף עוד שתיים, נחסם פעם אחת, פעם שנייה. קבוצה לפני האגו שלהם, ומשקיעים את הכל מה שיש להם. קליבלנד פוגש את זה, פוגח אותו, והנה עוד שתי נקודות של אנטוניוס קליבלנד. כל כך הרבה כישרון בבחור הצעיר הזה. סלם מגיע כדי ללכוד את עמיד. תראה את השמירה הזאת, תראה את השמירה הזאת. בסוף זה מגיע לקליבלנד, זה יסתיים בדנק אדיר! הנה אנטוניוס קליבלנד עם ההיילייט היום. מתיינג ואנטוניוס קליבלנד, שגם קליבלנד תרם 8 נקודות משלו. מתיינג מנסה לקבל את זה על לנגסטון, הלנגסטון עושה עבודה טובה. סוף שעון, קליבלנד מול מרבל, קליבלנד הולך פנימה, קליבלנד מחליף ידיים באוויר, מדובר בשחקן. מרבל עוד קשה, לא הפעם, ריבאונד יהיה אצל מתיינג, שולח את זה קדימה לקליבלנד, שלום לקליבלנד. זה אוטלט, המסירה אחרי הריבאונד. שניים קופצים עליו, זה מגיע לגריפין, עוד מסירה לקליבלנד בפינה. אילת משחקת יופי של כדורסל. כשזה מתחיל עם טילמן שהכדור אצלו והוא מנהל את ה... פטווי שולח את זה לקליבלנד, פנוי בפינה. קצר, כדור חוזר אצלו, קליבלנד כדור אחד, עוד פעם הוא מחטיא, עוד ריבאונד שלו וסוף סוף הוא עושה נקודות. זה, שזה מצוין בכדורסל. קליבלנד לסל, מכריח, מתיינג מנסה ולא מצליח, שוב קליבלנד. זה כל מה שיש לאילת להציע כרגע. ריבאונד התקפה. קליבלנד מול לנגסטון. יותר מדי מחזיק בכדור, יותר מדי לפעולות אישיות. קליבלנד לא מצליח לעבור, בורח החוצה מחצי מרחק. שמע, הוא יודע מה הוא עושה, אה? זה פעולות של שחקן גדול. שיש לך יכולת אישית כזו. לא מצליח להכניס את זה למושקוביץ. זה מגיע לבוקר, מסירה לא טובה. קליבלנד חוטף אותה, וקליבלנד עם דנקל.